נשאר שמה, מה שהיה, שנייה, מה נשאר שמה? מה שהיה בתוך האני. כאילו אם נגיד נקרבו על הריב בדימון, נגיד ניקח את הכדור ונעלים אותו, אז מה נשאר איפה שהיה הכדור? מה שהיה שמה לפני הכדור? האוויר שהיה שמה. נגיד הספר הזה, נגיד נוציא אותו מהחדר לדוגמה, אז מה נשאר במקום שהוא היה? החדר. זאת אומרת שהספר הזה, המהות שלו, אחת מהמהויות שלו זה החדר. מה ממלא אותו? החדר. לא אוויר, נגיד החדר. החדר עצמו יהיה קיים עם הספר ובלי הספר. עכשיו אתה יכול להוציא את הספר, אבל עדיין יהיה חדר. כן? זאת אומרת גם האני, זאת אומרת שממה מורכב הספר, הוא מורכב גם, עכשיו אם לא היה חדר, היה יכול להיות ספר בחדר? לא. הספר הזה לא היה יכול להיות פה אם לא היה פה חדר. נכון? עכשיו, זאת אומרת שה... ספר עצמו מורכב, שנייה, זאת אומרת שהספר עצמו מורכב גם מהחדר, הישות של הספר בחדר מורכבת גם מהחדר, וגם מהדפים נגיד. זאת אומרת, אם לא היה דפים, לא היה את הספר בחדר, אבל גם אם לא היה את החדר, לא היה את הספר בחדר, אוקיי? לכן אנחנו יכולים, לכן יכול להיות מצב שיש רק חדר, לכן יכול להיות מצב שיש רק חדר, החדר מקיף את הספר, אבל הוא גם בתוך הספר, כן. החדר מקיף את הספר, אבל הוא גם בתוך הספר. כאילו איפה שהספר נמצא, הוא לא לוקח את המקום של החדר, בעיקרון. בעיקרון, פירושו שבפרספקטיבה מסוימת הוא כן לוקח. מי לוקח? הספר לוקח את המקום של החדר, בפרספקטיבה מסוימת. אבל כרגע אנחנו מסבירים שהוא לא לוקח. החדר מקיף את הספר, וממלא את הספר. זה נקרא מקיף כל העמים. סובב כל הימין וממלא כל הימין. הוא גם ממלא את הספר, החדר, והוא גם מקיף את הספר, אוקיי? עכשיו, זאת אומרת שהספר הזה מורכב משני דברים. הוא מורכב גם מהחדר וגם מכל שאר הדברים שהם ספר ולא חדר. נגיד זה. מה זה זה? זה רק חדר. אבל זה חדר פלוס משהו. אם לא היה בזה את הרכיב של החדר, זה לא יכול להיות קיים עכשיו. זה יכול להיות שיהיה קיים ספר במקום אחר. אבל ספר בחדר לא יכול להיות קיים בלי שיהיה בו את הרכיב של החדר. עכשיו, אותו דבר לגבי האני. יש מציאות שיש בה אני ולא אני. עכשיו, כל אחד, בוא נגיד שהאני זה הגוף, נגיד, אוקיי? נגיד. עכשיו, הגוף שלך יכול להיות קיים, יכול לא להיות קיים. עכשיו, אם אתה לא תהיה קיים, מה יישאר במקומך? חדר. מה שהיה שם קודם. המקום, נכון, המקום, הזמן שבתוכם אתה קיים. זאת אומרת, יש לנו משהו כללי שבתוכו יש אני ולא אני. עכשיו אתה יכול להוציא את אני, יכול להכניס אני. יכול לעשות אני קטן, יכול לעשות אני גדול, יש לא אני. יכול להיות לא אני קטן, לא אני גדול. אוקיי? אתה יכול לשחק עם הטווחים, אתה יכול להגיד, יש הרבה אני, יש קצת אני גדול, אני קטן, כל מיני כאלה. אבל האני עצמו, הוא מורכב משני דברים. הוא מורכב גם מהאני עצמו, שצריך להבין מהו, אבל הבסיס שלו הוא הישות, היש. מה המכנה המשותף של אני ולא אני? ששניהם קיימים. ישנם. אני קיים ולא אני קיים. זאת אומרת שהקיום כקיום, בלי צורה של אני ולא אני, הוא קיים. בלי להיות תלוי. כאילו, יכול להיות קיום בלי אני, ויכול להיות קיום עם אני. זאת אומרת שהקיום יהיה קיים בכל מקרה עם אני או בלי אני. זה אוקיי? הראשון, כשאתה מדבר על קיום זה הוויה, זה המקום... זה הראשון. חכי. עכשיו אנחנו בעצם הגענו מה שנקרא המהות של האני, בואו תקראו את זה. אבל לגבי הקיום זה בעצם כל דבר, זה לא רק על... נכון, כל דבר בעולם. שמה אנחנו בעצם, גם אנחנו מגיעים להבנה של ממה מורכב האני, האני מורכב מקיום פלוס צורה של אני סלש לא אני. זאת אומרת שרצון לאכול מורכב מקיום בצורה של אני, בלבוש של רצון, בלבוש של רצון לאכול. מה זה מילה קיום פתאום? קיום בלי צורה של אני. מה זה לא אני? גם לא אני קיים, נכון? לא, זאת אומרת לא קיים. מה זה קיום? נכון? עכשיו אנחנו נפרק את הקיום. אבל הקיום גם זה לא קיום. קיום זה של משהו. קיום זה משהו קיים או לא קיים. לא, אבל זה יכול להיות... קיום גם לא מחויב. זה כי קיים, לא קיים. שנייה. אם יש משהו קיים, יש קיים ויש לא קיים. נכון.
נכון. אז מה זה כשאתה אומר את המילה קיום? אז אני אגיד לך, מבחינתך, מה שאתה מבין. קיום. כשאתה אומר אני, ואתה אומר לא אני, אתה עושה הפרדה בראש בין אני ולא אני, נכון? זה עד כמה. אבל, כשאתה אומר אני ולא אני, יש בעיניך גם משהו דומה בין שניהם. בחוויה שלך, כשאתה אומר אני ולא אני, אתה מתכוון לומר שיש הבדל, אבל אתה בו זמנית גם חווה, אתה גם חווה הבדל בין אני ולא אני, אבל אתה גם חווה חיבור ביניהם. נכון? אז החיבור ביניהם, הוא בעצם, כשאתה אומר אני, תקשיב, אתה אומר אני, אתה אומר זה אני, זה לא אני, אוקיי? אתה מבדיל, זה אני, זה לא אני. אבל יש משהו ביניהם, אם הייתי אומר לך, ובמה אני ולא אני דומים? לדוגמה, ומה דומים? ששניהם קיימים לדוגמה, ששניהם בתוך העולם, ששניהם חלק מהמציאות, נכון? זאת אומרת שבתוך חוויית האני שמפרידה את זה מה לא אני, כשבן אדם אומר אני ולא אני, אז לכאורה הוא רחוק מהלא אני, אבל עדיין קיימת לו חוויית חיבור ללא אני. כי אם לא היית מחובר בכלל ללא אני בשום צורה, לא היית יודע שהוא קיים בכלל. אם לא היה שום קשר בשום צורה ללא אני, אז מה זה לא אני? לא יודע, אין לי מושג. עכשיו, אבל אתה אומר, לא, אני יודע מה זה אני, ואני יודע מה זה לא אני, שניהם קיימים, רק שזה אני וזה לא אני. אוקיי, זאת אומרת, בחוויה שלך, אם לא היית יכול לחוות שום דימוי ביניהם, שום דימוי, שום מכנה משותף, לא היית יכול להכניס לראש שלך את הלא אני. אבל בחוויה, בפרקטיקה, אתה, שאתה בן אדם אומר אני ולא אני, אז ברובד מסוים בתוכו הוא מפריד בין האני ללא אני, אבל ברובד אחר יש לו דימוי בין מה שאני למה שלא אני. ואתה טועה שבעצם אתה אני ולא אני, יש להם מכנה משותף, שההוויה שלהם זה... שאת חווה אותו בעיקרון. שזה עכשיו. הקיום, משהו שהוא קיים. כן, אבל אני אומר, כל בן אדם מבין שהוא אומר אני ולא אני, אז הוא מצד אחד עושה הבדל, אבל מצד שני הוא גם עושה דימוי כלשהו. כן, אבל אני, מה שמהווה את שניהם, ההוויה של שניהם, של אני ולא אני. רגע, אני רק רוצה לחדד לדוגמה. נגיד אני אומר, שולחן וכיסא. אז בחוויה, מצד אחד אתה מבדיל בין שולחן לכיסא, אבל מצד שני יש גם מכנה משותף, ששניהם דומים ושניהם ראית. כן. אז אותו דבר, אני ולא אני. יש, נגיד, אני רוצה לאכול, אני רוצה לשתות. אז יש לך הבדל בלאכול לשתות, אבל יש לך דימוי ברוצה. אז יש אני ולא אני. אז יש לך הבדל בין אני ללא אני, אבל אם תתבונן פנימה, אתה תראה שגם בין אני ללא אני יש איזה מכנה משותף שהוא בעצם קיום. אתה מדבר על הלבוש בעני עצמו, יש לו עוד לבוש שצריך לראות אותו, שהוא בעצם זה הקיום שאתה מדבר. כן. בהקשר הזה קיום זה המהות שלנו? אז הקיום הזה הוא גם כן לא ראשון, או שהוא מפרספקטיבה מסוימת הוא מחויב. עוד לא הגענו לזה. אנחנו עוד לא שם. אנחנו כרגע להבין שהאני מורכב מלפחות שתי ישויות, מורכב מישות שהיא או צורה של אני או צורה של לא אני. יש אני ויש לא אני. עכשיו, יכול להיות יש בצורה של אני, ויכול להיות משהו שהוא ישנו בצורה של לא אני. עד כאן כולם לא הבינו. מה? אז כן הבנת. אמרתי, עד כאן כולם לא הבינו. טוב, מישהו לא הבין בקיצור? מישהו רוצה לחדד, שנוסיף? נו, שמישהו ישאל שאלה, תדבר, כן. האם זה מדויק יותר להגיד במקום להגיד קיים, להגיד הווה? תגיד הווה. מה אכפת לך, תקרא לו. אבל בכל מקרה מפרקים אותו אחר כך. בכל מקרה הוא לא ראשון, ובכל מקרה יש לו ההפך. זה לא משנה. תקרא לו מה שאתה רוצה. תקרא לו X לפני העני. תקרא לו הישות שלפני העני. מה, תקראתי, תקרא לו מה שבא לך. כן, יש. לא משנה, תקרא לו. אין לזה משמעות. אין לזה משמעות. אין לזה משמעות. לא, רציתי... אוקיי, אז אני רק יחלט את פחות השאלה שלי, כדי שזה לא יהיה משמעות בכלל לגמרי. כי קיים, זה תמיד אומר קיים, זה לא קיים. דווקא אין משהו שהוא לא עובד. אתה עכשיו אמרת, לא? מה? אם יש עובד, יש לא עובד. לא, זה אוקיי, אין. לא, זה סתם, זה מילים. אני אומר, אין משהו שהוא עובד. אם זה מילים, אז לא הדבר כזה עובד. אם לא היה משמעות ללא עובד, אם לא היה משמעות ללא הוויה, אז לא היה משמעות להוויה. אם אתה מסוגל להבין זה ההוויה, אז זה אומר שאיכשהו אתה מסוגל להבין שיש הפך. אתה יכול להסביר את זה? למה איך שהוא... תכף חכה, תכף העלילה מסתבלת. נכון, דיבר על הקטע הזה של העולם נוצר בדיבור. זה הקטע כאילו, שהדיבור בעצם... דיבור פירושו הגדרה. לא, לא, דיבור פירושו הגדרה. מחשבה, ברגע שחשבת, חווית, נהיית הפרדה. כן. נו, מי רוצה שנחדד? צריך לחדד משהו בזה. אני חושב
לחדד את מה שמקיף אותה ונמצא בתוכה, אתה אומר שזה אחרי. טוב, אז בואו נשאר. רגע, רגע, משהו קטן. אנחנו קיימים בדרך כלל שאני אומר, אני אומר, אני קיים, לא קיים אני. ואני עושה רושם שהקיום, החוויה של הקיום מולה אצלי, זה אחרי אני. האם זה בשנה? כשאתה אומר אני, אתה חווה משהו בצורת אני. כשאתה אומר לא אני, אתה חווה משהו בצורת לא אני. אז בוא נדבר על המשהו הזה עכשיו. אז בוא ננסה עכשיו מה המשימה. זאת אומרת, אם אתה רוצה להבין למה אתה רוצה את זה ואתה לא רוצה את זה, לשם כך אתה צריך להבין למה אתה רוצה, אתה צריך להבין מה זה רצון, מה זה אני, אתה עכשיו צריך להבין מה זה הדבר שממנו עשויה אני. מה אתה חושב? ברור שיש. עד אינסוף. עד יש סוף? סתם, הסוף הוא האינסוף. תכף נגיד מה פירוש. הסוף הוא האינסוף. הסוף הוא הדבר שבו אין גבול בין דבר להיפוכו, ואז אי אפשר לפרק אותו. כי זה ממשיך. כן, הלאה. אז אנחנו עמוד 196, בפסקה הרביעית מלמעלה, פסקה שנקראת, וזה בחלק הראשון, כמובן, של הפרוטוקול. רגע, לא היו בראשים 194? טוב, 196, לא, אנחנו באמצע, 196. המהות של האני? חלק הראשון, כן. את רוצה לקרוא? כן. המהות של האני? המהות של האני היא היש עצמו כישות ללא כל צורה. היא יכולה להיות ישות שאינה אני, אבל לא יכולה להיות ישות של אני, בלי שתהיה קיימת ישות כלשהי. להיינו, האני הוא צורה של יש, של משהו שישנו. ויכול להיות משהו ישנו, שהוא איננו אני. אבל לא יכול להיות אני, בלי שיהיה קיים משהו שישנו. ולכן האני הוא רק צורה של משהו שישנו. והמהות היא הישות של היש עצמו. עכשיו, לאנשים קשה להבין את זה, כן? אבל בעיקרון מי שמבין את זה, אפילו עד כאן, לפני שראה... מה קשה להבין? אני מסביר. סליחה. לא, זה בדיוק מה שאני בא להגיד עכשיו. לאנשים קשה להבין את מה שאמרנו עכשיו, למרות שהנה, הבנו, כולם הבנו, כן? אבל בעיקרון, מי שמבין את מה שהבנו עד כאן, גם אם הוא לא מבין קדימה, זה בעצם אמור לשנות לו. מי שבאמת מבין מה שהסברנו פה, באמת מבין את זה, בכל כולו, מכל הצדדים, מכל הכיוונים, אז זה אמור לשנות לו את החוויה שהוא חווה את הקיום של עצמו. כי בן אדם אומר, אני ואני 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 ואני, וזה אומר לך, רגע, מה זה אני? אני זה בסך כל משהו שקיים. זהו, לא מעבר לכך. אוקיי? נו, מה חדש? לא, לא, זה בכלל. לא, שנייה. מה שהסברנו בהתחלה, שבן אדם אומר אני, הוא אומר, זה המרכז, וממנו הכל החוצה. אבל אני? עכשיו יש את השאר. נכון? אני ועליו תבנה מה שאתה רוצה. אבל אם בן אדם באמת מבין את זה... כן, אני רוצה להסביר לך משהו. להיות אלוהים, אוקיי? מה זה להיות אלוהים? פירושו לחוות שאתה הראשון בהיררכיה. אתה הראשון בשרשרת המזון. אתה הראשון למעלה, הראשון, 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 המחויב. זה נקרא להיות אלוהים, לחבר אותך לחוויה, שכשבן אדם יגיד אני, הוא יתכוון בשכל שלו, ברגש שלו, בתחושה שלו, לראשון בשרשרת. זה הכוונה להיות אלוהים. אם תבין מה זה, תרגיש, תבין שזה אתה, תרגיש את זה. אוקיי? זה נקרא להיות אלוהים. עכשיו, הבן אדם, מה הוא היה לפני שהוא היה? אלוהים. כאילו, לפני שיש אני, נלך כמה צעדים אחורה, יש את הראשון, את האחדות, את האלוהים. עכשיו, זאת אומרת, שכל אחד ואחד היה פעם אלוהים. מה זאת אומרת, היה פעם? עכשיו, ברובד הפנימי שלך את האלוהים. מה אתה רוצה יותר מכל, ברובד החיצוני? לחזור לפנימי, זאת אומרת, אתה רוצה להיות אלוהים. לכן, בן אדם נדמה לו שהאני שלו זה מרכז היקום. כי מצד האמת, אם היית יודע מי אתה באמת, היית יודע שאתה באמת מרכז היקום. שבן אדם אומר, מה זאת אומרת? אני זה הראשון וכל השאר מחוץ לי. זה נכון אם היית יודע מי אתה באמת. אבל הצרה היא שאף אחד לא באמת מרגיש את זה בשלמות. ואת כל אחד יכול לחשוב שהוא מרכז היקום, עד שקורה משהו נגד רצונו, ואז הוא אומר לו, זה לא בשליטתי. אבל אם אתה מרכז היקום, למה זה לא בשליטתך? אם אתה הראשון בשרשרת, למה זה לא בשליטתך? אז זה מגלה לך שהאני שלך הוא לא מרכז היקום. אבל הרעיון הוא שהאדם שחווה אני, וחווה שהוא המרכז, שהוא החשוב, שהוא המחויב, המחשבה שהשתלשלה לכך שהאדם יחשוב שהאני הוא בלתי פריק, שאי אפשר לפרק אותו, שהוא בלתי מורכב, שהוא מחויב,
המחשבה הזאת היא השתלשלות של כך שבאמת אתה הראשון. אם היית יודע מי אתה באמת, היית יודע שאתה בכלל הראשון. וזה שאתה הראשון, זה מלובש בכך שנדמה לאדם שהאני הסופי שלו הוא מחויב. למרות, הבנו? כמו התנצצות, כמו ניצות. כן, כן, התלבשות, התלבשות. האלוהים שבך, האלוהים שבך האמיתי, התחושה של להיות אלוהים מחויב המציאות מתלבשת בכך שאתה חושב שהאני הנפרד שלך או שהתודעה שלך היא מחויבת המציאות. ולמרות שהיא לא מחויבת המציאות, היא מורכבת, נכון? למרות שהיא לא מחויבת, היא מורכבת, היא יכולה להיות קיימת ויכול להיות גם לא אני. כן. הבנו? אז זה רק התלבשות, זאת אומרת החוויה, השכל של האדם שחושב שאני זה דבר שהוא לא מורכב, האדם שחושב שאני זה לא מורכב, שחושב את זה בטעות, זה השתלשלות של זה שמצד האמת האני הפנימי ביותר הוא באמת לא מורכב. הוא המחויב. ואם אנחנו נגיע לסוף הסיפור, הבנו? אז מה הבנו? תסביר. הבנו שהתחושה הספונטנית של כל בן אדם שהוא המרכז, הוא הראשון, הכל מסביבו, והוא הסנטר של העולם, זה תחושה טבעית של אדם בריא. התחושה הספונטנית שלו שהוא מרכז העולם והכל מסביבו והוא הראשון והוא המחויב ובלעדיו לא יכול להיות כלום, זו תחושה שהמשור שלה באמת שהוא באמת מרכז היקום והשור של כל הסיבות, וכרגע הוא חש בצורה זה מתבטא אצלו בזה שהוא חושב שעל זה שהוא נכון. את הבנת? מה הבנת? הבנתי בגלל שמשור שהאדם הוא בעצם הראשון, שהוא בעצם אלוהים. אלוהים פירושו, שנייה, אלוהים פירושו, המצוי הראשון. המצוי הראשון. אוקיי. שככה זה מתבטא אצל האדם ודרך כל מיני דברים, התחושה הזאת שהוא מרכז היקום, שהוא החשוב. אם אתם רוצים שנסבך את זה עוד טיפה, הובן? הובן? אם אתם רוצים שנסבך את זה במרכאות עוד טיפה, אז אני אגלה לכם סוד, שמה הסברנו עכשיו? שהחוויה של האני, שהאדם חווה שהוא אלוהים, היא טעות, אבל היא ביטוי של משהו אמיתי שבאמת אתה אלוהים. נכון? אבל אתה לא באמת אלוהים, אתה רק תודעה, אתה רק צמצום של אלוהים, אתה לא אלוהים. אבל אתה בטעות חושב שאתה אלוהים, כי במקרה אתה באמת אלוהים. זה הבנו? זאת סתירה. מה? שנייה, מה סתירה? אתה אומר, אתה לא באמת, האדם, הצמצום שלו הוא לא באמת. לא, מי שאתה חושב שאתה, כשאתה אומר אני, מי שאתה חושב שאתה הוא לא אלוהים, כי זה רק תודעה, אבל אם היית יודע מי אתה באמת, ובגלל שבאמת אתה אלוהים, לכן נדמה לך שמי שאתה זה גם אלוהים, אבל זה לא אלוהים, זה רק תודעה. כמה זה משהו שם, נצנוץ שם, שהגיע מהעומק ואתה מרגיש כאילו. אבל... זו תודעה, אבל היא לא נכבדת מאלוהים. זה שאלות נוספות. זה לא קשור, נכון? אנחנו לא מדברים על זה. אתה שואל למה, איך? בסדר, הבנו, חכה. לא, אולי אני אשאר ואז תגיד לי לא, לא קשור, לא אכפת לי, אתה נותן לי שם. רגע, אני רוצה להגיד מה שרציתי להגיד, אבל שתדעו לכם שמצד האמת האמיתית אין הבדל בין האני הנפרד לבין האלוהים. כן. למרות שזה לא הגיוני. איך זה יכול להיות? אני מוכן לקבל את זה שאני זה ביטוי של אלוהים. אבל להגיד שאין הבדל בין התודעה לבין השורש שלה, שאין הבדל בין אלוהים לבין הנשמה, זה לא יכול להיות, לא הגיוני, כי זה חלק וזה שלם. לא, אין הבדל. זאת אומרת, זאת אומרת, אני יודע, זה ברור, נכון, אני יודע שקשה לך להבין, חכי. לא, זה לא רשע. אז הוא לא. רגע, מה? רגע, שנייה. כל מה שבאתי לומר, זה שיש כמה דרגות. דרגה אחת אתה אומר לבינם, תקשיב, אתה לא אלוהים. אלוהים זה מישהו אחר. אל תבלבל בינך לבין אלוהים. זה הבנה בסיסית. אתה אומר, יש אלוהים, אני זה לא הוא. הבנה נוספת אומרת,
יש אלוהים, ואם אני אכנס פנימה לתוכי, אני אגלה שאני הוא. כאילו יש הבנה שאומרת, בן אדם אומר, אני אלוהים, דוגמה. אז אומרים לו, תקשיב, אתה לא אלוהים, אלוהים זה גדול ממך. אתה, יש, בוא אני מכיש לכם, המילה אלוהים, נחליף את זה למילה מציאות, בסדר? עכשיו בן אדם אומר, אני מנהל את העולם. הוא אומר, לא רגע, אתה לא מנהל את העולם. העולם מנהל אותך ואת עצמו. זה הבנה בסיסית. אומרים לך, תקשיב, אתה לא אלוהים, המציאות היא גדולה ממך, היא מנהלת. זה הבנה ראשונה. הבנה פנימית יותר אומרת, תדע לך, אתה לא מנהל את העולם. כשאתה אומר, אני, האני הזה שלך, הוא לא זה שמנהל את העולם. יש את המציאות שהיא מנהלת את העולם, אבל אם אתה תיכנס פנימה לתוכך, תגלה שזה אתה המציאות. אוקיי?